בעוד קצת פחות מחודש ימים ייכנס חבר כנסת לשעבר דוקטור באסל גטאס לכלא לשנתיים בעקבות הסכם הטיעון עם הפרקליטות בפרשת הכנסת הטלפונים הניידים וחומרי העיון לאסירים בכלא קציעות. אני חושבת שהצורה שבה טיפלו המערכת הפוליטית, המשפטית, המשטרתית והתקשורתית בפרשה הזו, כל אחת בדרכה, מייצרת מגמה מאוד ברורה, קרימינליזציה של האסירים הפוליטיים כשהם נאבקים על הזכויות הבסיסיות ביותר שלהם אחד, וביטחוניזציה של ההנהגה הפלסטינית של האזרחים הפלסטינים בישראל. לצד המחיר האישי הכבד, באסל גטאס הצליח להעלות לשיח הציבורי את סוגיית האסירים הפלסטינים ואת התנאים הבאמת בלתי אנושיים שבהם הם מוחזקים, ורשימת הדרישות שפרסמו האסירים בתחילת שביתת הרעב, ושגם אותה לא טרחה התקשורת הישראלית לסקר, מעידה במשהו על כמה הם נאבקים על התנאים הבסיסיים ביותר. אני מבקשת להזמין עכשיו את דוקטור באסל גטאס. אני, היה לי חשש שזה יהיה קשה לראות את הסרטונים ואחר כך לעמוד לדבר. אבל באמת לא ידעתי כמה זה קשה. ואני רוצה להודות לעינת. את הצלחת לעשות משהו אדיר הערב, בשני מובנים. אחד, את הצלחת להראות לאנשים את הדיכוי וההתעללות הפרטנית כלפי האדם. הציבור הישראלי, גם השמאלי ביותר, אפילו האנטי-ציוני, לא נתקל ברמה הזו של הדיכוי. מדברים על עונשים, על מחסומים, על מה שקורה באופן קולקטיבי. אבל אתם לא נתקלים במקרים של אדם מול המערכת. פה ראיתם. כששמה יש רוע, יש התגלמות של רוע שאני לא רוצה להזכיר או להשוות עם מקרים אחרים בהיסטוריה. כשהמערכת שעשו לה DNA, ב-DNA שלה, כל מה ששייך לאחר הוא שטן. ובאה המערכת הזו שנבנתה כך, קוילה כך, ואומרת, אסיר ביטחוני שאין ככה מוגדר, כמובן זה אסיר פוליטי, אסור או מותר לו ביקורים של קרובים מדרגה ראשונה. וזהו. אסיר ביטחוני שיושב בכלא גלבוע 27 שנים, נפטרו כל קרובי דרגה ראשונה שלו, חוץ מאחות אחת. רק אחות אחת מבקרת אצלו. ריבונו של העולם, יש לו אחות חורגת. היא מבקשת, הוא מבקש שתבקר עוד אצלו אחותו אחורי. 10 שנים המערכת מסרבת. תסבירו לי את זה. מה זה, ביטחוני? מאיים על מי? אחרי התערבות שלי, שנה שלמה ומכתבים וטלפונים, אמרו אוקיי, מותר לה. הוא הגיש את הבקשה. היא הגיעה, זו אישה זקנה ואין לה בכמה אוטובוסים בתחבורה הציבורית, הגיעה לה אשנב שם, הסתכלו, אמרו לה, השם שלך לא במחשב. אני יכול להביא לכם דוגמאות, אני לא, באמת,
ראיתם גם פה דוגמאות. אבל זה דוגמה. חולה סכרת, אסיר ביטחוני, אזרח ישראלי. מאותה קבוצה של וליד דקה, עבר 3 סנטורים בכלא, עשה לב פתוח. המלצה מהרופאים שהוא חייב נעלי ספורט, חולה סכרת, רגל סכרתית, מסוימים. אומרים לו רק דרך הקנטינה. אתם יודעים מה זה קנטינה? שמעתם על קנטינה באמת, זה דיבר, אני יפה שדיבר על הפוסטה, שאני חשבתי שהוא גם יגיד עוד קצת על מה שאני, אבל אני אשלים את מה שאמר. אבל הקנטינה זה חיי התושבים, האסירים. כל דבר שהם קונים חייב להיות מהקנטינה. ואתם יודעים, ובוא קצת פוליטיקה על כל עניין התשלומים ואיך הרשות משלמת לאסירים וכאילו מעודדת. הרשות הפלסטינית בהסכם רשמי עם ממשלת ישראל מעבירה על כל אסיר ביטחוני ופלילי פלסטיני 400 שקל בחודש לקנטינה. מחירים מופקעים. אבל נחזור לאסיר אבו מוח מבאקה אל-גרבי. אין אותו סוג של נעלי ספורט שהוא דרוש לו. 8 שנים לא מצליח להכניס את נעלי הספורט. עד ששוב אני התערבתי, בסוף הלכתי בעצמי למפקד הכלא, אמרתי לא רוצה, אנחנו עוברים דרך השרים ומנכלי המשרד, הלכתי למפקד הכלא. ישבתי אצלו, אמרתי לו, תכניס לו את הנעליים האלה, ריבונו של עולם. אני קיבלתי מהאסירים אחר כך שהכניס לו את הנעליים. צריך חבר כנסת אחרי 8 שנים ובצורה קצת לא שגרתית. זה רמת ההתעמרות וההתעללות והדיכוי של מערכת הכיבוש מול הפרט הפלסטיני. לפני 10 חודשים בערך, 8 חודשים, הטלפון שלי באוטו מצלצל ועולה על ה... בלוטות, קול של וליד דקה. אני עז דין בדרן, חבר שלי היה איתי באוטו. לעז דין ולאחרים שהיו באוטו זה העמיד את השיער ששומעים את הקול של וליד דקה. אני רגיל לשיחות שלו. והוא אומר לי, אני הכינוי שלי, שמי באסל, אבל אומרים לי החברים אבו סוהלה. אתם יודעים, האבו אצל הערבים זה השם של... אני אין לי בן בחור, יש לי בת, אז השם של הסוהלה, אבו סוהלה, אני ככה בין החברים קוראים לי. אומר לי, אבו סוהלה, אתמול היה יום היסטורי. אתה יודע למה? עכשיו, יום לפני נבחר טראמפ לרשות המעצמה הגדולה בעולם. אני חשבתי שהוא מתכוון לזה. אז הוא... בפיקחותו ידע כאילו שאני מקבל, אמר לא לא זה לא טראמפ, זה לא הבחירות. אמרתי לו אז מה, למה זה יום היסטורי? אומר לי כי מזה 30 שנה אתמול ראיתי בפעם הראשונה את הירח ואת השמיים. העבירו אותו לקציעות, בקציעות האסירים יכולים לטייל, והוא ראה את הירח ואת השמיים אחרי, פעם ראשונה אחרי 31 שנים. ואז התגלגלה השיחה. הוא היה כל כך מבסוט שהעבירו אותו לקציעות, כי היה להם יותר קל לדבר בטלפון. אומר לי, טלפון בשבילי זה חצי חירות.
איפה כתוב שאסיר ביטחוני, באיזה תורה, באיזה קונספציה, אסור שתהיה לו גישה לטלפון. בביקור הראשון או שני שלי אצל מרואן ברעותי, אומר לי, אני רוצה שתעביר ממני, תלך לשר הפנים, ביטחון פנים, אני עשיתי את זה, אבל הלכתי לנציב השב"ס, אני מדבר בשם כל תנועת האסירים הפלסטינים. הדרישה היחידה שלנו, שיהיה טלפון ציבורי בכל אגף ביטחוני. כל אסיר ביטחוני ייתן מספר טלפון אחד, שהוא יתחייב שיתלפן רק אליו. הם יקליטו את השיחות, יעשו מה שהם רוצים. ייתנו לנו רק כל אסיר שינסה לחייג למספר אחר, ימנעו ממנו, יענישו אותו. הלכנו, אני, חנין וג'מאל, ביקור רשמי אצל נציב השב"ס, זה היה לפני שלוש שנים. העברנו את המסר. אבל לא רק את זה אמרנו לו, העברנו עוד הרבה תלונות על ההתנהגות הבלתי אנושית שנתקלים באסירים הביטחוניים. כמובן, אתם יודעים שלא עד היום, והדרישה הראשונה, המרכזית, בשביתה האחרונה, הראשונה, טלפון ציבורי בכל אגף. ואתם יודעים שאסירים פליליים רגילים, יש להם את הגישה הזו, גם אם הם רוצחים. אסירים ביטחוניים, יהודים, יש להם את הגישה הזו. יש להם כל הפריבילגיות שניתנות לאסירים אחרים. אמרתי בהתחלה שהצלחת בדבר אחד להביא לאנשים, אליכם, את הרוע הזה ואת לתקל עם מה זה עושה לפרט. אבל עשית עוד משהו חשוב. מאוד. אנחנו מדברים על אסירים פוליטיים, חושבים רק עליהם. את הצלחת גם להעניש ולהביא כאן שאסירים פוליטיים הם לא רק הם, זה המשפחות שלהם. תדעו לכם שכל אסיר, המשפחה שלו אסירה בדיוק כמוהו, אם לא יותר. מרכז החיים שלהם, כל החיים שלהם, הופכת להיות מסביב לעובדה שהבן או האח או הבעל בכלא. והיה דוגמה, מה נגיד אסירים בכלא רמון, ההורים שלהם בצפון, הם מתארגנים פעם בשבועיים, הביקור של קרובים דרגה ראשונה 45 דקות פעם בשבועיים, יוצאים בשתיים בלילה בבוקר במיניבוס, מתארגנים כל המשפחות בשביל לחסוך כסף גם, והאוטובוס מתחיל בבני, עובר נגיד בצפון, אוסף את כל המשפחות, מגיע לרמון ב-6, 6:30. ואז מתחילה מסכת ההתעללות במשפחות של האסירים. עד שמחפשים אותם, עד שנכנסים ורואים את היקרים שלהם, לוקח עוד שעות. ואז מתחיל המסע צפונה. אני רוצה להודות שגם אנחנו בחברה שלנו לא שמים לב לעניין המשפחות והסבל שהן עוברות והתמיכה שצריכים לתמוך בהן. אני מכיר משפחות שלא יכולות, אמהות שלא יכולות לבקר בכלא כי אין להם את הכסף אפילו לממן את הנסיעה. המשפחות
כמובן, אולי אני צריך להגיד גם כמה מילים, שאני לא רוצה לטעון שכל מה שעשיתי פרלמנטרית זה היה לבקר את האסירים. אנחנו, רוב הביקורים של חברי הכנסת הערבים נעשים אצל אסירים שלנו, אסירים מ-48. כמו וליד דקה, קרים יונס ואחרים, מהר יונס ואחרים, היו צריכים כבר להיות בבית. בהסכם רשמי חתום בין ממשלת ישראל לרשות הפלסטינית מיולי או יוני 2014. בפעימה הרביעית, זוכרים את הפעימה הרביעית? הם היו כבר צריכים להיות משוחררים. ואתם יודעים מה הטרגדיה הגדולה? שהם היו צריכים להיות משוחררים כבר ב-96. כי אלפי אסירים פלסטינים כמוהם שוחררו אחרי אוסלו בהסכמים הרשמיים, אבל הם, ישראל מנעה מהנושא ונותן הפלסטיני לשאת ולתת בשמם. אלה אזרחי ישראל, אתם מנועים לדבר. ואחר כך ניסו לתקן ב-96, אז היה דוד ליבאי שר המשפטים, ואז קרה מה שקרה והתחלפה הממשלה, והם 21 שנים יושבים בכלא, כי הם מחזיקים באזרחות הישראלית. אותו נכס שהיהודים חושבים שנתנו, העניקו לנו הערבים במדינה. כפי שאמרה אורלי, אני נכנס בשני ליולי לכלא, אני עדיין לא יודע איפה. רוב המומחים, כמו סנה, חושבים שאני אהיה בכלא גלבוע בצפון. אבל אני נפשית ומנטלית מוכן להיות בכל מקום. להסיר לעצמו בפנים לא כל כך משנה, כפי שאתם יכולים לראות. חיים של הכלא זה בכל כלא. יש הבדלים פה ושם, אבל הבעיה, המקום מאוד חשוב למשפחות. אם זה כלא בצפון או בדרום, כמה קל או קשה להגיע לכלא לביקורים של המשפחה. ואני רוצה אולי בפעם הראשונה בפני קהל להתעמת עם השאלה, למה עשיתי את זה? למה הכנסת טלפונים ניידים לכלא? ואני לא מדבר על זה מתפקידו ולא מתפקידו, כל כאילו השיח סליחה על הביטוי הבורגני בתוך השבט. אני עשיתי את מה שעשיתי והכנסתי את הטלפונים כי זה אני. ככה אני. זה האופי שלי. זה התכונות שלי. ולא יודע אם זו תשובה מספקת. המשורר הערבי הדגול היחיד במינו בהיסטוריה שלנו, שמו אל-מותנבי, מצאתי בית בשירה שלו שאולי הכי מתאים לי להשתמש בו. הוא אומר, כמובן בתמציתיות גאונית בשירה, שכל אחד יודע את דרכי האומץ
והנדיבות, נדיבות הלב. אבל רק בעלי אופי, האופי שלך קובע אם תשתמש בהם או לא, באותם דרכים. אז זהו, זה האופי שלי. אני לא מתחרט על זה שהשתמשתי במצפון שלי וביכולת שלי לענות ולעמוד בפני התנאים ההומניטריים או הדרישות ההומניטריות ששוב אני המאמין שלי מבקש ממני. ועוד דבר קטן לפני שאני מסיים, שמעתם הוא דיבר על הפוסטה? הפוסטה נראית גן עדן, גן עדן, אם אתם משווים למה שנקרא המעבר. כל פעם שאסיר יוצא מהכלא בפוסטה, באותו יום ארור של עינוי, זה עינוי מה שהם עוברים. לפעמים 3 שעות קשורים באזיקים לאותו כיסא ברזל עד שמתחילה הפוסטה לזוז בחום. ואז נגיד הולכים לבדיקה, CT בדיקה, וזה יכול להיות מכלא קרוב לבית חולים, שיכולים להקפיץ אותו ולהחזיר אותו. לוקח יום, לוקחים אותו למעבר. הוא שוהה במעבר, והמעבר, אם איך אני שמעתי ומתארים אותו האסירים, גם החיות, הבהימות, לא יכולות לגור שם שעה. הם נשארים ללון בבתי במעבר, או תאי המעבר האלה, למחורת הם לוקחים אותם לעשות את הבדיקה, מחזירים אותם למעבר, ורק יעני 3 ימים לעשות בדיקה בבית חולים, גם אם אתה בכלא רימון ומביאים אותך לסורוקה. איך אתם יכולים להבין את זה, לתאר את זה? עכשיו, אם מזלך שאתה יוצא ביום רביעי מהכלא, עושה את הבדיקה ביום חמישי, מחזירים אותך למעבר מתי? 5 PM, אתה נשאר במעבר עד ראשון בבוקר, בשביל שיחזיר אותך לכלא. אני מכיר הרבה מקרים, אנשים ויתרו על CT וויתרו על בדיקות לב, כי הם לא רוצים לעבור את העינוי הזה. זה המציאות, וטוב שאנחנו מתכנסים גם יום לפני 50 שנה לכיבוש, שהוא הסיבה המרכזית לכל הבעיה שאנחנו היום מדברים עליה, בעיית הסוגיה של האסירים הפלסטינים. ולפחות שאנחנו כאן נזכור את שני העניינים, גם 50 שנה לכיבוש שכנראה לא הולך להסתיים, לפחות לעוד 50 שנה, וגם את הקורבנות של הכיבוש, את האסירים שלנו, שבשבילי הם גיבורים. תודה רבה.